שלום לכם. המשנה הראשונה במסכת פסחים, לאור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר. מסביר רש"י שהמטרה של הבדיקה בשביל לא לעבור ובל יראה ובל יימצא. מבקשים התוספות, הרי ההלכה היא שהבודק צריך שיבטל, ובביטול בעלמא מדאורייתא סגי. אז אם כן, למה צריך בדיקה? הרי בכל מקרה צריך לבטל לפי רבי יהודה אמר רב, ואם הוא מבטל הוא לא צריך לבדוק כי בביטול בעלמא סגי, אז לשם מה יש צורך בבדיקה? עונה התוספות שהבדיקה היא מדרבנן, למרות שהוא ביטל ומדאורייתא זה מספיק, מדרבנן זה לא מספיק. למה? כי שמא יבוא לאוכלו. שואל תוספות, למה החמירו פה שמא יבוא לאוכלו יותר משאר איסורי אכילה? למה דווקא פה החמירו? אומר תוספות, למה החמירו? בגלל שאנשים כל השנה אוכלים חמץ, ועוד אומר תוספות, מכיוון שחמץ זה דבר חמור, רואים שהתורה החמירה בו לגבי בל יראה ובל יימצא. הר"ן אומר אותו דבר, אבל הוא מוסיף משפט אחד. כותב הר"ן, ומה שהצריכו חכמים בדיקה בחמץ יותר מבשאר איסורים, ולא סמכו על הביטול. אז הוא אומר, תיינו תמה דחש בבטפי משאר איסורים, שום דחמץ לא בדיל לאינשה, וחמיר איסור את תפה, דאית בכרת. מי שאוכל חמץ חייב כרת, ולכן זה איסור חמור, וחכמים לא הסתפקו בביטול והצריכו גם בדיקה. עד כאן זה כמו התוספות. ואז מוסיף הר"ן משפט. ואפשר עוד שמפני טעם זה החמירה התורה בו לעבור ובל יראה ובל יימצא. לכן אומר הר"ן, אם אנחנו מסבירים כמו התוספות שתקנת חכמים לא להסתפק בביטול, להצריך גם בדיקה כי חמץ זה חמור שיש בו כרת, אולי זה גם הטעם של התורה לבל יראה ובל יימצא. איפה מצאנו איסורים כאלה בל יראה ובל יימצא? חמץ, למה? כי הוא חמור, כיוון שמי שאוכל חמץ חייב כרת, לכן התורה החמירה שלא לעשות, לא בבל יראה ובל יימצא. זו דעה ייחודית של הר"ן, היא לא נמצאת בשום מקום אחר. באחרונים עוסקים בזה הרבה, אבל בראשונים לא נמצא הביטוי הזה. והנה השאלה הזאת מכניסה אותנו לשאלה מעניינת רחבה, האם יש מושג של סייג בתורה? אנחנו רגילים שהאיסורים של התורה הם איסורים עצמיים, ואילו חכמים עשו משמרת למשמרתי, הם עושים משמרת, סייג לתורה. כך נאמר באבות, ועשו סייג לתורה. אחד מהדברים של אנשי כנסת הגדולה, לעשות סייג לתורה, גדר, משמרת. אבל התורה עצמה, האם יש בה עצמה משמרת? אז האחרונים מתלבטים בשאלה הזאת, והם מביאים הרבה, מנסים לחפש מקומות, האם יש סייג בתורה. אבל יש מקור קדום לזה, כבר בחז"ל, בשני מקורות, באבות דרבי נתן ובמדרש רבה. באבות דרבי נתן פרק ב', איזהו סייג שעשתה תורה לדבריה. לא רק סייג שעשו חכמים, אלא סייג שהתורה עשתה. הרי הוא אומר, ואלישע בנידת טומאתה לא תקרב, יכול יחבקנה וינשקנה וידבר עם הדברים בטלים, תלמוד לומר לא תקרב. הדעה הזאת של חז"ל סוברת שלא תקרב זה איסור תורה, והאיסור הוא גזרה שמא יבוא עליה. אז אבות דרבי נתן מביא דוגמה של סייג מהתורה. במדרש רבה מביא דוגמה נוספת. מנזיר, למה אסרה משרת ענבים שהוא לא ישתכר בהם? גם אסרה אכילת כל היוצא מן הגפן, דברים שלא ישתכר בהם. מכאן שעשתה תורה סייג לדבריה. כלומר, הבעיה העיקרית בנזיר זה שתיית יין, אבל התורה אסרה את המשרת גזרה שמא הוא ישתכר יבוא לשתות יין, עשתה סייג לדבריה. ואז הוא אומר, תמן תנינן באבות, הבאו מתונים בדין ועמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. כיצד יעשה אדם סייג לדבריו? כדרך שעשתה תורה סייג לדבריה.
כלומר, החכמים לא המציאו את המושג סייג, הם ראו את זה בתורה. הרי הוא אומר, ואלישע בנידת תורתה לא תקרב, יכול יחבקנה ונשקנה ודבר עמה דברים בטלים. תלמוד לומר לא תקרב, לא תישן עמה וגרתה, תלמוד לומר לא תקרב. שתי הדוגמאות האלו, אילולי דברי החכמים, הם כמובן לא הכרחיות. ייתכן בהחלט שהתורה אסרה על נזיר, גם יין, גם ענבים, גם חרצנים, גם זגים, גם משרת, איסור עצמי. מי אמר שהאיסור העיקרי הוא יין וכל השאר הוא גזרה משום יין? אפשר בהחלט להבין שהם איסורים עצמיים. אותו דבר לא תקרב. הרמח"ל במסילת ישרים מביא את זה, שגם השערי תשובה מביא את זה, שייתכן לפרש שכל דבר כזה הוא איסור עצמאי, הוא לא רק גזרה משום הדבר עצמו, אלא שהאיסור מתרחב, האיסור מתרחב גם על דברים אחרים, לא מדין גזרה סייג. אז זה לא הכרחי, אבל זה מקור מחז"ל, מקור מאבות רבי נתן, שיש מושג של סייג וגזרה בתורה. אז לפי זה אפשר להבין את הר"ן, שיש סייג בתורה, בל יראה ובל יימצא, זה איסור אכילה. כלומר שעיקר הבעיה בפסח זה איסור אכילה, יש לנו הרבה איסורי אכילה בתורה, אבל בפסח, כיוון שזה איסור אכילה בכרת, אז החמירו שלא יראה ולא יימצא. כלומר אין עניין בתורה שלא יראה ולא יימצא סתם, עצמאי, רק שמא יבוא לאוכלו. חידוש. הלשון לא תקרבו לגלות ערווה. נכון, מתוך זה, כן. כן, יפה. יפה, לגלות ערווה. בכל אופן, הדוגמאות הללו מאפשרות להגיד את מה שהר"ן אומר על בל ייראה. יש עוד דוגמאות מאוד מאוד מעניינות. אני אביא רק את הבולטות שבהם, כי ניסו להביא גם דברים שלא הכרחיים, אבל יש דברים בולטים. השלטי גיבורים בפרק שמיני ביומא, אומר, יש דין של תוספת יום הכיפורים. תוספת יום הכיפורים היא זה מדאורייתא. תוספת שבת יש מחלוקת, אבל תוספת יום הכיפורים ודאי דאורייתא. ולמה? כי לומדים, לא כתוב, והניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. למה לא בעשירי? כדי מכאן לתוספת יום הכיפורים דאורייתא. אז יש דין תוספת יום הכיפורים, אומר שלטי גיבורים. כדי שיתרחק אדם מן הספק, ושיפרוש מן הספק בכל כוחו. פה כמובן שזה מאוד מאוד הגיוני, כי ודאי שיום הכיפורים הוא זה שצריך להתענות בו, לא להוסיף חצי שעה לפני זה. מה זה התוספת הזאת? ברור שזה רק גזרה, חשש, שמא ייכשל וייכנס ליום הכיפורים, וכיוון שיש פה כרת, זה חמור מאוד, עוד פעם את הדוגמה של כרת, אז לכן פה התורה החמירה שלא היה להם שעונים, לא ידעו בדיוק מתי החשיכה, אז לכן הוסיפו. אז הנה לנו דוגמה נוספת שסייג בתורה עצמה, סייג שהוא בתורה עצמה. ברמב"ם הדבר מפורש בשני מקומות, אני הבאתי מקום אחד שהוא מפורש ממש, בהלכות דעות, ביד החזקה, לכן כל הנותר לאחד מישראל עובר בלא תעשה, והוא מסביר שכל זמן שהוא נותר את הדבר בזכרו, שמא יבוא לנקום, לפיכך הקפיד התורה על הנטירה. מעניין מאוד. כלומר, הרמב"ם לא רואה את הבעיה של נטירה כאיסור מוסרי עצמי. מה אכפת לי מה שהאדם שומר בליבו? יש אחרים שהבינו שהתורה רוצה רמה מוסרית כל כך גבוהה, שלא רק שהאדם לא ינקום, אלא האדם גם לא ינטור את זה בליבו. אבל הרמב"ם לא מפרש כך. אומר שהנטירה עצמה לא הטרידה את התורה, אלא שאם הוא ינטור, הוא יבוא לנקום. אומר הרמב"ם בפירוש, לפיכך הקפידה התורה. כלומר שאיסור תורה שלא תיטור, הוא בעצם סייג ללא תיקור. כי יש להניח שאם הוא יזכור את זה, הוא יכול חלילה להיכשל בנקמה. הנה לנו עוד דוגמה שסייג בדברי הרמב"ם. יש עוד הרמב"ם לגבי לא תחמוד, אבל זה פחות חד משמעי שם, כי שם יכול להיות שזה יותר הסבר רעיוני, שאם הוא חומד הוא יבוא לגזול וכן הלאה, אבל פה מפורש שלפיכך הטעם שלא תיטור, זה בגלל לא תיקור. יש רשב"א בתשובה, שמדבר על איסור סחורה בדברים טמאים. יש איסור סחורה בדברים טמאים,
וזה משנה מפורשת, ושואלים הראשונים, מעלי התוספות, אז איך אנחנו מוכרים לגויים סוסים וחמורים וכן הלאה, הרי אסור לסחור בדברים טמאים. אז אומר הרשב"א שדברים שהם למלאכה ולא לאכילה לא נאסרו. כל מה שאסור לסחור בדברים טמאים זה בבשר חזיר, בשר נבלה, אסור לסחור. אבל בסוסים, חמורים, שזה לעבודה, זה לא אסרו, התורה לא אסרה לסחור בזה. שואל, אומר הרשב"א למה? מה ההבדל? אומר הרשב"א, התשובה היא כי כל איסור סחורה זה שמא יבוא לאכול. כל האיסור סחורה בדברים טמאים זה חידוש גדול של הרשב"א, הוא נובע מאיסור אכילה, ולכן כיוון שיש דברים שהם מלאכה, סוס הזה לא הולכים עכשיו לאכול אותו, אלא לעבוד איתו, אז אין חשש שיבוא לאכול אותו אם הוא סוחר, לכן לא גזרו. אז הנה לנו דוגמה ברשב"א, גם כן של סייג מהתורה. אז כפי שאמרתי, שני מקורות בחז"ל מפורשים, כמו שהפשט אומר, מקור אחד כמעט מפורש בתורה, מקור אחד ברמב"ם, והנה נוסף לנו עכשיו הר"ן, שמביא מפורש את באפשר שאיסור בל ייראה הוא משום איסור אכילה. עכשיו נראה את התורה. תורה בשני מקומות, שמות פרק י"ב, פסוק ט"ו ופסוק י"ט. נקרא את שני המקומות. בפסוק ט"ו כתוב, 7 ימים מצות תאכלו, זה לא מובא לפניכם, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ הנכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי. אז מה כתוב פה? ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, למה? למה תשביתו? כי כל אוכל חמץ הנכרתה. אז לכאורה, מפורש בתורה כדברי הר"ן, שהטעם של מצוות השבתה זה כדי שלא יבוא לאכלו, כי יש כרת, בגלל החומרה של כרת. תשביתו שאור מבתיכם, כי הרי, אומר האונקלוס, הרי כל אוכל חמץ נכרתה הנפש ההיא מישראל. לא ראיתי אף מפרש מקרא שעמד על השאלה הזאת, חוץ משניים, עוד מעט נראה אותם, הרב הירש, הוא דוחה את זה, והוא מציע הצעה מעניינת, אבל תכף נראה שזה לא יעזור. ההצעה לא תעזור. ההצעה שהוא מציע, לשים פה מאמר מוסגר. 7 ימים מצות תאכלו, כי כל אוכל חמץ נכרתה. תאכלו מצות ולא חמץ, כי כל אוכל... באמצע בא מאמר בסוגריים, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. כלומר, הרב הירש הרגיש בבעיה, והפתרון שלו, כי כל אוכל חמץ נכרתה, זה חוזר אחורה, על 7 ימים מצות תאכלו. אבל זה לא יעזור, למה? כי זה מופיע עוד פעם. פרק י"ב פסוק י"ט מונח לפניכם, 7 ימים שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר מזרח הארץ. פה אין שום מאמר מוסגר ושום דבר, אז כל התירוץ של הרב הירש לא עוזר. ופה שוב כתוב 7 ימים שאור לא יימצא, למה? כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מישראל. הרי לנו מפורש בתורה דברי הר"ן, שהטעם שלא יימצא זה בגלל נכרתה הנפש ההיא מישראל. זה פלא, כי אף אחד לא אומר את זה, והר"ן אומר את זה בדרך של אפשר. אז באמת הרגיש בזה הכתב והקבלה, עד כדי כך שהוא הופך את זה לקושיה. כי כל אוכל מחמצת ונכרתה, מילת כי הוא לנתינת טעם על האזהרה הקודמת. כלומר, לכן הוזהרנו שלא יימצא השאור בבתינו, לפי שאכילת החמץ חמורה בחיוב כרת. והר"ן ריש פרחים כתב, אפשר עד להחמיר התורה בזה תפה משאר איסורים, לעבור עליו בל יראה מצה, כדברי הראשונים, חמץ עומדי לאין שמיני, כל שתה וחמיר איסור את תפה דאין בכרת. ודבר תאמה הוא, שהביא בשם הראשונים, טעם המפורש במקרא. הכתב והקבלה הופך את זה לקושיה, ומה הר"ן אומר אפשר, והוא לומד מהתוספות, הוא לא, הראשונים לא אומרים את זה, הראשונים אומרים את זה על הדין דרבנן,
מה שהתוספות אמר זה על דין דרבנן, למה בודקים למרות שביטלו, שמא יבוא לאוכלו. אז הר"ן מה הביא את זה כדוגמה, כמו שהראשונים אמרו את זה על דין דרבנן, אולי זה גם במקור בתורה. הכתב והקבלה, רואה את זה כי זה כתוב בתורה, ומה הר"ן פה מתפלפל, מחפש ראיות ואומר אפשר, זה פסוק מפורש. וכן אמר קרא, תשביתו שאור מבתיכם, ככל אוכל חמץ ונכרתה, מבואר במקרא, טעם מצוות תשביתו לחומר אכילתו. והרב יש פסחים כתב מצוות תשביתו באחד משני דברים, או על ידי ביטול אפילו לחמץ ידוע, או על ידי ביאור כדי שלא יעבור עליו בבל יראה ובל יראה, הוא גם כן תמוה. איך כתב טעם תשביתו משום בל יראה? אבל במקרא מפורש טעם עשה את תשביתו משום חומר אכילתו. כלומר, הכתב והקבלה רואה את זה כממש מפורש בתורה, שהטעם של בל יראה ובל ימצא זה איסור אכילה. לדברים האלה יש השלכות מעשיות, הלכתיות, כי ברור שאם בל יראה ובל ימצא זה בגלל איסור אכילה, אז זה תלוי באיסור אכילה. התוספות, כאשר דיבר על הדרבנן, אני מדגיש, תוספות זה לא הר"ן, זה לא הכתב והקבלה. התוספות דן בתקנת דרבנן, הוא אומר שמדרבנן החמירו לבדוק כדי שלא יבוא לאוכלו למרות שהוא ביטל, כי יש בזה כרת. ולכן אומר תוספות, הנפקא מינה, שזה צמוד לאיסורי אכילה, שכל איפה שיהיה איסורי אכילה, יהיה חובת בדיקה מדרבנן. והוא מביא ראיה יפה, שכיכר בשמי קורא, האם, הגמרא שואלת האם צריך לבדוק או לא? ומה הגמרא מכריעה? צריך לבדוק שמא ייפול. מה נפקא מינה ייפול או לא ייפול? אם הוא יבוא לאכול אותו. אומר התוספות, הראיה שחובת הבדיקה מדרבנן זה שמא יבוא לאכלו. ואחר כך תוספות דן על חמץ נוקשה. אני מביא את הדברים האלה כדי להראות לכם שברגע שתוספות החליט שהבדיקה זה שמא יבוא לאכלו, אז היא צמודה לדיני אכילה. אז אם כן לפי הר"ן או הכתב והקבלה, שאיסור בל יראה דאורייתא הוא שמא יבוא לאכול, אז איסור בל יראה צמוד לאיסור אכילה. אז זה תלוי בזמן אכילה, בזמן איסור אכילה, ובסוג חמץ שאסור באכילה, כפי שתכף נראה. אז יש נפקא מינה גדולה. אם אנחנו מכריעים שבל יראה זה רק גזרה של התורה, סייג של התורה, שלא יבוא לאכלו, אז זה צמוד לדיני אכילת חמץ. אבל כפי שנראה במקומות רבים, בהלכה ובראשונים, אין לזה שום קשר. בל יראה הוא איסור עצמאי, שלא קשור בכלל לאיסור אכילה, והדינים שלו הם שונים מהדינים של אכילה, ואילו איסור אכילה הוא איסור אחר. אבל לפי הר"ן, באפשר של הר"ן, בכתב הקבלה, שרואה את זה מפורש בתורה, אז זה ממש מפורש שזה בגלל איסור אכילה, זה צמוד לאיסור אכילה. אני שאלתי את אחי הרב מרדכי שעוסק במקרא, והוא אמר לי שיש לדעתו כי שזה לא טעם, אלא וכן. אבל הוא לא עונה לי על המקום איפה, עד שאני לא אמצא, אז אני לא יכול לענות לכם. אבל בפשטות, כי זה נתינת טעם, וזה גם מה שמתרגם האונקלוס פה, ובדרך כלל במקרא כי זה נתינת טעם. עכשיו נראה כמה השלכות של הדבר הזה. הגמרא בביצה, בדף ז עמוד ב', המשנה הראשונה מופיעה פעמיים בש"ס, פעם בביצה, ואיפה עוד פעם? בית שם אומרים חזמצה כזית, צהור בכלכותבת, איפה זה מופיע עוד פעם? לא שומע. מופיע בעדויות, שם יש פרק על כולי בית שמאי וחומרי בית הלל. אז זה מובאת כדוגמה שכולי בית שמאי וחומרי בית הלל, אז המשנה מופיעה גם פה וגם בעדויות, אותה משנה. בית שמאי אומרים שעור בכזית, חמץ בכלכותבת, ובית הלל אומרים זה וזה בכזית. אומרת הגמרא במסכת ביצה, דף ז, לעניין אכילה, כולי עלמא לא פליגי. לעניין אכילה ברור שזה כזית, אין ויכוח. כי פליגי לעניין ביאור, תשביתו, בל יראה. בית שמאי סברי לא ילפינן ביאור מאכילה, ובית הלל סברי ילפינן ביאור מאכילה. כלומר, לפי בית שמאי, הדין של ביאור והדין של אכילה הוא שונה. באכילה התורה מקפידה על כזית, כי כל דיני אכילה בתורה זה בכזית, אבל בל יראה זה לא איסור אכילה. מה פתאום בכזית? יש שיעורים אחרים בתורה. השיעור של כזית הוא מיוחד לענייני אכילה.
אז כאן זה לדעתה, כותבת אחר, שיעור אחר, למה? כי כזה שלא ייראה, צריך שזה דבר חשוב, שרואים אותו יותר מאשר כזית, זה דעת בית שמאי. ובית הלל סברי, ילפינן באור ואכילה. אפשר, ייתכן, שהמחלוקת הזאת תלויה בדבר הזה, אם בא לראה איזה איסור עצמאי, אז הוא באמת לא קשור לאיסורי אכילה, מה פתאום שהשיעור שלו יהיה בכזית? כזית זה שיעורי אכילה. אבל אם נגיד שלא ייראה והתשבית הוא הקיא כל אוכל חמץ הניחתה, אז הם קשורים לאכילת חמץ. אז אם הם קשורים לאכילת חמץ, אז חמץ זה בכזית, ילפינן מביאור ואכילה, אז גם ביאור בכזית. ייתכן שזאת מחלוקת בית שמאי ובית הלל, ולפי זה יוצא שדעת בית הלל שילפינן ביאור ואכילה, שוב, שהדין של בל ייראה קשור לאיסור אכילה, ולכן גם הוא בכזית כמו שאיסור אכילה בכזית. הדבר הזה נוגע לעוד דבר במשנה, בפרק אלו עוברים בפסח, מקווה שנגיע לזה, יש שם סוגיות חשובות, פרק שלישי, אלו עוברים בפסח, כותח הבבלי, שחר המדיר, חומץ האדומי, זה תום המצרי, זומן של צבעים, המילן של טבחים וקולד של סופרים. יש פה מה שהאחרונים רגילים לומר, 4 מדינות ו3 מלאכות. מדינות זה כותח הבבלי, שחר המדיר, חומץ האדומי, זה תום המצרי, ומלאכות זומן של צבעים, המילן של טבחים, קולד של סופרים. מה המיוחד בדברים האלה? חלק, קבוצה אחת זה תערובת חמץ, אבל זה לא חמץ אלא תערובת, וחלק זה חמץ נוקשה, שלא ראוי לאכילה בכלל. המדינות זה תערובת והמלאכות זה חמץ נוקשה, שלא ראוי לאכילה. מה זה אלו עוברים בפסח? אומר רש"י, אלו עוברים עליהם בבל ייראה ובל יימצא. על הדברים הללו עוברים ובל ייראה ובל יימצא. התוספות, פירש הקונטרס, תעבור עליהם ובל ייראה ובל יימצא, ואין נראה לרבנו תם. וכל ענק מרבינן מכל מחמצת לא תאכלו, אפילו באכילה לא אוהבים מחי ולאו דרב יקלה. ומאיך איתיתם בל ייראה ובל יימצא. אומר רבנו תם, כל הדברים הללו הם חידוש בכלל שאסור באכילה. לומדים את זה מפסוק, כל מחמצת, שאפילו חמץ נוקשה ותערובת חמץ אסורים באכילה. אז זה ריבוי, זה לא חמץ רגיל, אז זה לא נוגע לגבי בל ייראה ובל יימצא, זה נוגע רק לגבי איסור אכילה. היה אפשר לומר שבזה המחלוקת. אם בל ייראה קשור לאיסור אכילה, אז כל איפה שיש איסור אכילה יש גם בל ייראה, מה אכפת לי אם למדו את זה במקור אחר? ואילו התוספות סובר שלא, יש איסור אכילה שמיוחד, פה כל מחמצת לא תאכלו, לא שייך בל ייראה ובל יימצא. אבל זה לא נכון. למה לא נכון? כי גם לפי רש"י אין פה כרת. וכל החומרה שאמרנו שבל ייראה זה גזירה, שמא יבוא לאכלו, זה מדבר שיש בו כרת. וחמץ נוקשה, תערובת חמץ, לכולי עלמא אין כרת. אז כיוון שאין כרת, פה לא שייך להגיד שהבל ייראה זה חומרה, שמא יבוא לאכלו. אלא אם כן נגיד שרש"י מרחיב את זה. הוא אומר שהסייג הזה לא נגיע לכרת, אלא לכל איסור אכילה. כל מה שאסור לאכול, אסור, ובל ייראה ובל יימצא. אז לכן תערובת וחמץ נוקשה, כיוון שהתורה אסרה את זה, כל מחמצת לא תאכלו. ממילא, יש דין, תשביתו, בל ייראה, כי כל התשביתו בל ייראה, זה בגלל אכילה. ואילו התוספות אומר שאין איזה קשר, זה שזה אסור באכילה, זה לא אומר שזה אסור בל ייראה. אבל אמרתי הסתייגות, לא לשכוח שאין בזה כרת, ולכן זה לא דוגמה. הדברים האלה נוגעים גם לעוד דבר, חמץ מ6 שעות ומעלה. חמץ בערב פסח מ6 שעות ומעלה, יש מחלוקת ראשונים גדולה, האם זה מחלוקת תנאים, שרבי יהודה ורבי שמעון, האם זה אסור מהתורה או רק מדרבנן. זה מחלוקת תנאים, והשאלה כמו מי ההלכה, הרמב"ם פוסק שזה אסור מהתורה. חמץ ב6 שעות ומעלה הוא אסור מהתורה. מה אסור מהתורה? אסור באכילה, ויש דין תשביתו, אך ביום הראשון תשביתו, להשבית בערב פסח בחצרות. אבל האם יש בל ייראה ובל יימצא?
האם משש שעות ומעלה יש בל יראה ובל יימצא? רוב הפוסקים אומרים לא, שאין בל יראה ובל יימצא משש שעות ומעלה. שוב, זה ההסתייגות שאמרתי קודם, אין כרת, לכל הדעות משש שעות ומעלה אין כרת, כתוב 7 ימים ונכרתה, אז אם כל החומרה בגלל הפסוק כי כל אוכל חמץ ונכרתה, ברור שהחמץ בשש שעות אין כרת, אז זה לא שייך לפלפל את הדיון שלנו כי אין בו כרת. יש נושא נוסף שבו דנו הפוסקים בהרחבה, ויכוח גדול בין האחרונים, לגבי חמץ ופסח שאוסר במשהו, ואפילו בטעם, בנותן טעם, במשהו אוסר, לא בטל ברוב. האם זה נאמר גם על בל יראה, או שזה נאמר רק על איסור אכילה? האם מה שחמץ אוסר במשהו זה רק באיסור אכילה, ולא באיסור בל יראה, או שזה אסור גם בבל יראה? אפשר היה לומר שגם המחלוקת הזאת תלויה בזה. אם נאמר שבל יראה זה בעצם סייג לאיסור אכילה, אז כל מה שאסור באכילה אסור גם בבל יראה, אבל אם נאמר שזה שני דינים נפרדים, שני דינים שונים, הבל יראה הוא דין נפרד והאיסור אכילה הוא דין נפרד, אז אין קשר, איסור אכילה אסור במשהו ובל יראה זה דין אחר. כמובן כל זה רק אם נגיד שבמשהו זה דאורייתא, אז אם איסור אכילה במשהו דאורייתא, אז אם כל איפה שיש איסור אכילה יש איסור בל יראה, אז גם בל יראה במשהו. זה נפקא מינה כמובן עצומה להלכה. אבל יש ראיות מפורשות לא כך, הגמרא אומרת בתחילת המסכת, נגיע לזה בימים הקרובים, שפירורים לא חשיבים, אין עליהם בל יראה. אבל זה לא בדיוק ראיה, אולי זה דין מיוחד בפירורים. בכל אופן, גם הסוגיה הזאת קשורה, אני רק מביא לכם דוגמאות, אתם תוכלו למצוא בעצמכם הרבה נפקא מינות, אם בל יראה הוא קשור לאיסור אכילה או לא. למה אנחנו רשאים לעשות את זה? כי תוספות עשה את זה. תוספות כשדן בדין דרבנן, תקנה דרבנן של חיוב בדיקה שמא יבוא לאוכלו, מביא מיד את כל הנפקא מינות בחמץ נוקשה, ותסתכלו, למה? כי ברגע שקשרתי את חיוב בדיקה לאיסור אכילה, אני צריך להיצמד לדיני איסור אכילה. אמרתי, מזה אני רוצה להעביר את אותו רעיון על דאורייתא. לפי הר"ן, ואיך שהכתב והקבלה מבין שזה מפורש בתורה, שבל יראה הוא קשור לאיסור אכילה. אז אם ככה, כמו שאמר התוספות, זה יהיה צמוד לדיני אכילה. כל איבר שאסור באכילה יהיה אסור בבל יראה. אני סייגתי את זה, אולי דווקא בכרת, דווקא בחומרה של אכילה שהיא כרת, אבל אכילה שאין בה כרת, כגון מחמצת, או מחמצת לא במובן השאור, מחמצת, כוונה בגמרא זה תערובת חמץ, או חמץ נוקשה, או 6 שעות ומעלה, פה אין כרת, אז יכול להיות שזה לא שייך בכלל לדיון שלו. אבל כל השיעור הכללי הזה בא בשביל להקשות קושיה גדולה מאוד. הקושיה היא שהגמרא אומרת בפירוש בדיקת חמץ לרבנן כי בביטול בעלמא סגי. כל הראשונים בלי חולק מסבירים שביטול מועיל, אלא שהם חולקים האם זה מהתורה או רק אחרי שהוא ביטל, לא משנה, אבל אחרי שהוא ביטל לכל הדעות אין לו חמץ, או שזה לא חמץ או שזה לא שלו, אין לו חמץ והוא לא עובר, אז הוא כבר ביטל את החמץ, הוא לא עובר. וביטול בעלמא סגי. מה פירוש? אם לפי דברי הר"ן האיסור בל יראה והדין שתשביתו זה שמא יבוא לאוכלו, ביטול חמץ לא מועיל כלום לגבי איסור אכילה. ביטול חמץ מועיל רק לגבי בל יראה, הוא לא מועיל לאיסור אכילה. אז אם כן, איך יעלה על הדעת שאנחנו אומרים שביטול בעלמא סגי, אם הסיבה שהתורה החמירה בבל יראה ששמא יבוא לאוכלו, ואני לומד את זה מהדבר עצמו, הרי זה מה שאומר התוספות, הרי מה אומרים התוספות? שלמה החמירו לבדוק גם למרות הביטול, שמא יבוא לאוכלו, כי למרות שהוא ביטל יש איסור אכילה ולכן החמירו. אז אם הר"ן סובר שזה דין דאורייתא שהתורה החמירה בבל יראה שמא יבוא לאוכלו, אז כמו שאומר התוספות שהתקנה של בדיקה היא למרות שהיא כל איפה שיש איסור אכילה למרות שביטל, אז גם היא דאורייתא. אז איך כתוב בגמרא בביטול בעלמא סגי?
אם היה קשר בין בל יראה לבין איסור אכילה, אם אין קשר, זה פשוט ביטול מועיל לבל יראה ולא מועיל לאיסור אכילה, אבל אם כל הבל יראה המטרה שלא תבוא לאוכלו, אז ודאי שביטול לא יועיל, אני מוכיח לכם את זה, לא סתם השערה, מתוספות. התוספות אומרים שבגלל שביטול לא מועיל לאכילה, לכן יצריכו בדיקה וביאור שלא יבוא לאוכלו, אתה רואה ש... לא, נכון, זה רק דוגמה, נכון, ודאי, אבל ההיגיון, אם ביטלת, אבל אתה יכול לאכול עם כל הסיבה. שאם אדם עשה ביטול... הוא לא יבוא לאכלו, כן, יכול להיות. שהגדר של בל יראה לא תלוי בטעם. אחרי שהוא נאמר, הוא כבר נאמר. זה התחיל מהטעם, וזה בהחלט יכול להיות. ויכול להיות גם מה שהבשלת, אני רציתי להגיד את ההסבר הזה, אבל בכל אופן צריך להעיר על זה. אני רק רוצה, כיוון שלא כולם כבר יודעים את זה, להדגיש שביטול מועיל לפי כל הפירושים שלו רק לבל יראה ולא לאיסור אכילה. לפי הפירוש שביטול זה כמו הפקר, זה פשוט. לא יראה לך, אבל זה חמץ, אסור לך לאכול חמץ גם אם הוא לא שלך, זה פשוט. לפי ההסבר שהוא כעפר, פה יש לדון. לכאורה, שואל המכתם, אם זה כעפר, אז למה אסור לאכול? זה עפר, אז למה אסור לאכול? המכתם שואל את זה. והמכתם עונה, תשובה מעניינת, מדין אח שווה. באמת תיאורטית לפי המכתב היה מותר לאכול, רק אם אתה חוזר ואוכל את זה, אתה הופך את זה לאוכל מחדש. אז זה דעת יחיד. לפי רוב הדעות, הפשט הפשוט לא בגלל אח שווה, בגלל שביטול לא מועיל לעניין אכילה. להחשיב לחמץ הכוונה לעניין בל יראה לך, בתלהו בלבך, לגביך זה לא חמץ. אבל זה לא מועיל לגבי איסור אכילה, איסור אכילה זה דבר אובייקטיבי, זה חמץ, אתה לא יכול להפוך את זה ללא חמץ. אבל לפי המכתב גם זה לא יעזור, כי סוף סוף כשהוא יאכל יהיה אח שווה. אז אם כשהוא יאכל יהיה אח שווה, אז עוד פעם, למה לא נחייב אותו לבדוק, להשבית, עם הטעם ומשום אכילה? אז כאן ראשי הישיבה אמרו תירוצים יפים, הרב שלט אמר, יכול להיות שבדרבנן, כל איפה שיבוא יש חשש אכילה, יצריכו בדיקה, חומרה, דרבנן. אבל בדאורייתא נכון שזה בל יראה, זה שמא יבוא לאוכלו. אבל היה שהוא ביטל, הוא כבר גילה דעתו שהוא לא יאכל. אז התורה כבר לא חששה, יכול להיות. ויכול להיות כמו שהרב שמשוני אומר, שזה דבר מעניין, שמה שהר"ן אומר, וגם מה שהכתב והקבלה אומר, זה טעם הדין. אבל לא אומר שגדרי הדין יהיו תמיד צמודים לטעם של הדין. זה כל שאלה עקרונית מעניינת. כלומר, למרות שזה נאמר שמה יבוא לאוכלו, אבל זה כבר הפך להיות איסור עצמאי. זה דבר עקרוני, מעניין ושצריך לבדוק אותו. בכל אופן, אז אם כן, שתי הערות העיקריות הם הפסוק, שיש פסוק, כי כל אוכל חמץ אין נכרתה, מה עושים עם הפסוק? וההערה של ביטול, למה הוא מועיל, אם הטעם שלא ייראה זה משום איסור אכילה, ואחר כך כשתבדקו באחרונים תמצאו הרבה מקומות שמקשרים בין בל ייראה לבין איסור אכילה לגבי הרבה דינים, ואתם יכולים לקשור את זה לוויכוח הזה. אני רק רוצה להעיר שלגבי לא ייראה זה לא נאמר. יש פסוק אחר, על לא ייראה, אני לא יודע למה הפכו את זה לבל ייראה, בל יימצא, לא ייראה ולא יימצא, בלא יימצא כתוב ונכרתה, בתשבית הוא כתוב ונכרתה, אבל בלא ייראה לא כתוב ככל אוכל מחמצת ונכרתה. אז אולי יש שני דינים של בל ייראה, דין אחד שכן קשור לאכילה ויש דין אחד שהוא דין עצמאי, כלומר אולי זה קשור להבדל בין לא יימצא ללא ייראה, אבל אני לא יודע לנתח את זה, אולי מישהו מכם ידע. כי העובדה היא שבתורה זה נאמר בשניים מתוך שלושת המקומות. זה נאמר לגבי, מישהו רצה לחלק בשעור לחמץ, אבל זה לא נכון. כי בתשבית זה לא נאמר על תשבית. אבל החילוק בין לא ייראה יכול להיות שיש שני דינים. יש דין אחד שכן קשור לאכילה, ויש דין אחד שהוא עצמאי, שזה לא קשור לאכילה. ייתכן, אני מעיר את זה כהשלמת התמונה, אבל אני לא יודע על הבדל רעיוני בין לא ייראה ולא יימצא, למה לא ייראה בלי קשר לאכילה ולא יימצא, זה דווקא קשור לאכילה. אולי אפשר להעלות טעמים בזה, אבל זו עובדה,
שלגבי לערב. אני רק רוצה שוב להעיר שכל המפרשי התורה הראשונים והאחרונים, כשדיברו על כי כל אוכל, דיברו על זה כמשפט נפרד, לא כהנמקה לפסקה הראשונה, אלא כל אוכל, כאילו היה כתוב, וכן כל אוכל ואין חטא. אבל בדרך כלל המילה כי, ברור שהיא טעם, כמו שאומר פה כתב וקבלה, שמילת כי הוא לנתינת טעם על ההזרה הקודמת. זה מה שרציתי להעיר לפתיחה, לפני שניכנס לסוגיות העמוקות. אני רוצה לאחל לכל בני הישיבה, בעזרת השם, שנלמד את פסחים, בעיון ובקיאות, גם את החלקים של בית המקדש, משלמה פרים שפתנו, שנזכה שגם נוכל לקיים את כל החלקים של פסח ומצוותיו כהלכתיו. השאיפה שלנו שעד פסח כל הישיבה תדע את כל מסכת פסחים, בעיון, בבקיאות ובהלכה. ועל ידי זה נוכל להיכנס לפסח בעזרת השם בהלכה. הקדוש ברוך הוא ייתן סייעתא דשמיא, שתהיה לנו שמירה מהאויבים ומהמחלות, וייתן לנו הצלחה וסייעתא דשמיא. אני מברך בעיקר שתי קבוצות, הקבוצה החדשה שהצטרפה אלינו, זה הימים הראשונים שלהם ממש בישיבה, בכלל בעולם התורה, ואת קבוצה שחוזרת מהצבא, זה גם מבצע להיכנס מתוך הצבא אחרי שנה וחצי לעולם התורה בפנים. אני מאחל לכולנו הצלחה וסייעתא דשמיא.